ביקור ברהט בצהרי יום חול. אנחנו נמצאים בשוק של רהט. יש פה דברים שמתחילים במה שצריך בתוך האוהל עד מה שצריך בתוך הווילה. אחרי שנים של נדידה וחיים על פי חוקי המדבר, התיישבו הבדואים ב7 יישובי קבע בתהליך ארוך ומורכב. רהט, הגדולה מבין 7 העיירות, היא עיר מלאת סתירות שמציעה למי שמבקר בה בעיקר סיפור. אני אחמד אל-עוזייל, בנו של שייח סלמן אל-עוזייל השני. זה היה הבית, אחד הבתים הראשונים בכלל בנגב. הבדואים מסביב היו גרים באוהלים. וזה היה בית 3 קומות ענק כזה, ומאבנים עם חומה גבוהה מסביב. בעיני הבדואים שגר באוהל, בבית ענק כזה, כל הבדואים קראו לו ארמון השייח. לשייח אל-עוזייל היו 39 נשים. אחמד הוא בנה של האישה האחרונה לה נישא השייח, ואימה חי במשך יותר מ30 שנה. כמה המבקרים כבר היו כאן? מתחילת השנה ותחילת האביב היו המון קבוצות שבאו לבקר. חי בערך 2,000, משהו כזה, בחצי שנה האחרונה. למרות שהמבנה הרוס ואי אפשר לבקר בו. כן, כי מה שיש פה זה הסיפור, זה לא המבנה עצמו. הוא חשוב לראות אותו ברקע, אבל הסיפור של שבט אל-עוזייל, מטה התייה, החיים. قلبي يريده مسمر كحيله العين قلبي يريده אנחנו מארחים כל בן אדם שבא, כל הקבוצות. יש לי מהשומר הצעיר, יש לי ממורי הסתדרות. זה האוהל הבדואי אותנטי האמיתי. הבאתי אותו מירדן. למה? כי אין כזה בארץ. וזה עמיד גם בשמש וגם במים. כשמגיעה לפה קבוצה, מקבלים אותה בקבלת פנים, בדואית מסורתית, ב3 כוסות קפה מר. הקפה אגב נטחן פה וקולים אותו על המדורה, טוחנים אותו בג'ורון. ואחרי זה מספרים את הסיפור של האירוח, מארחים, האירוח הבדואי. רהט מחולקת ל32 שכונות. העיר הזאת הוקמה ל32 חמולות או שבטים קטנים. אנשים שחיו באוהל עם העדר היו צריכים להכניס עכשיו את העדר לתוך העיר. אף אחד לא אמר להם, היי רגע, אין כניסה לכבשים. ויוצר מין מצב כזה שזה לא עיר וזה לא כפר וזה לא אוהל ולך תדע מה זה בדיוק.